חברים, לסרטון הראשון של הפורטנייט. חברים, היום אתם הולכים לראות אותי משחק לפורטנייט. אתם עכשיו הולכים לראות אותי פה משחק פורטנייט. בואו נראה אם אתם באמת רואים אותי. עכשיו אני בודק אם אתם רואים אותי. תראו אותי, יאללה, שם ולייק, תעשו. תעשו סוף ולייק כי אתם רואים. תסתכלו איך אני משחק, תסתכלו. אני אפילו אראה לכם שאני נוחת, אבל אני אגדיל את המסך. הזום הולך להיות קצת גדול, לא כזה גדול. הזום גדול, נכון? הזום כזה גדול. שנייה, שאני אראה. אוקיי חברים, אם אתם רואים שימו עכשיו אליי. אתם רואים, נכון? הזום כזה גדול. יאללה, עכשיו אתם רואים אותי כאילו נוחת. הנה ואתם הולכים לראות את כל המשחק. בואו נראה אם אני אנצח. זה הסרטון הראשון בערוץ שלי בפורטנייט, כי אני חושב אולי אני אלך בעיקר פורטנייט. אני חושב שאני אעשה קצת עם הברול סטארס יותר, כי ברול סטארס אני לא כזה אוהב. טוב חברים, יאללה, ממשיכים. אני עשיתי קצת לוט, אני רציתי שאני אעשה קצת לוט, שאני אהיה טורפים, שאני אעשה לשוטגן ו-AR. או שזה נשק אחר, אני לא יודע. אני קורא לכל משחק, כל זה יהיה, כי הם יורים מרחוק, זה יורים מרחוק. אבל זה לא משנה, אנחנו כרגע משאירים במשחק שלנו. אני באה עכשיו לרפאים. לא יודע איך... אז מה הם יאמרו? אני באה עכשיו. מאוחר, נגמר. לא. הופה, הנה שוקווייב שלנו. אז מה יודעים? איזה שוקווייב גרוע. כאילו זה שוקווייב אבל הוא גרוע רצח. וואו, זה נשק שאני מאוד אוהב. חברים, זה נשק שאני מאוד אוהב ואני מקווה שאני אנצח איתו. מקווה שאני אנצח איתו, חברים, זה אוג'י מבילד. אני אסתיר לכם טוב. חברים, נראה שאני מסתיר לכם, אז אני לא אסתיר לכם. אתם רואים, נכון? אם אתם רואים, שימו סוף ולייק, זה חשוב מאוד. שתעריכו את כל סרטון הפורטנייט שלי. אני חושב שהסרטון הפורטנייט לא יגיע לי כזה הרבה צפיות. בקרוב יעלה משחקים של סרטונים לערוץ. זה לא רק פורטנייט, זה יכול להיות גם... יש משחקים, אני לא יכול לסוף את שם.